שאתם רואים יש מקורות בכל מקום. אנחנו כאן חוגגים, הילדים, בכל בתי הספר, תומר רחל, כולם. כאן חוגגים, שמחים, מאושרים, ונורא כיף. גם הרבה ילדים עשו פה מדורות קטנות משלהם, שם למשל, ובכל מקום אחר. ונשמח מאוד אם גם אתם תחגגו ותשלחו מלא דברים. ואנחנו מאחלים לכם כל מלא אדומים, ל"ג בעומר שמח. היה בישראל בר כוכבה שמו, איש צעיר הוא גבה קומה, עיני זוהר לו. הוא היה גיבור, הוא קרא לדרור, כל העם אהב אותו. זה היה גיבור, גיבור, גיבור. ל"ג בעומר הנה בא. אני רוצה להגיד תודה רבה למפיקים של האירוע, וכל הכבוד לבני כשרל על הפרחים והאזור של המדורות, ושיהיה חג שמח לכולם. מה אתה אמרת? אתה לא רוצה להגיד כלום? יום אחד קרה מקרה, המקרה עצוב, בר כוכבה נפל בשבי והוא שם בכלוב. מה נורא כלוב זה, בכלוב שאג אריה, אך ראה את בר כוכבה, התנפל אריה, אריה, אריה. שיהיה לכם חג שמח, ותהנו, ותשמרו על עצמכם. ל"ג בעומר שמח. כיף לחגוג ל"ג בעומר במעלה אדומים. תאונה בר כוכבה, מה גיבור ואז, אך קפץ על האריה וקל ונשר טס, על הר וגיא הוא שר,